שלום עליכם, זה זכות. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מוקף חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה, רוח חדשה תניף אותי אלה. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובע חסד ומזל. מאיה נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה, הרוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובע חסד ומזל. מאיה נובע חסד ומזל. לחמול על ילדי שלי שבנשמה, רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה, שלום עליכם, מאיה נובע חסד ומזל. שלום עליכם, מאיה נובע חסד ומזל. שמה רוח חדשה תניף אותי אל על. שום עליכם, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובע חסד ומזל. מאיה נובע חסד ומזל. שום עליכם, הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ושלום עליך אחי, תהי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. שלום עליכם, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובע חסד ומזל. מאיה נובע חסד ומזל.
ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. שלום עליכם. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מיה נובע חסד ומזל. שלום עליכם. מיה נובע חסד ומזל. איזה זכות, איזה חבורה נפלאה, כל אחד ואחת פה. פלא גדול. זה ממש תנה גדולה להיפגש. יהי רצון שלא יבוא לפה אף שכן עצבני שחסמנו לו את החנייה. שהקדוש ברוך הוא באמת ישלח סבלנות מופלאה. ובאמת, שלום עליכם. ערב טוב. יש מה שלא דייקתי, נכון? ככה הגזמתי. בטח, תודה, תודה על הבקשה. ערב טוב. הנה, ככה זה יותר חזק. נכון? יותר מדי חזק. יותר מדי? ככה אני אעשה, כן. אעשה ככה. ערב טוב, חברים. שלום עליכם, זה זכות. כן. זה... אז אנחנו ככה באמת בהתכווננות בערב הזה בדיבוק חברים וחברות, אחים ואחיות, מקדישים את את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה, לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה וסוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, חיה בת שרה. אורבנית ליביה. איך? ליביה הכהן, אורבנית ליביה הכהן. בת הרב פנחס. וגם... איך? יפה בת בן ציון. איך? מולכי המתילאי בת קרניבו, מה? זה חידושי מאיר. ואני רוצה גם להקדיש
גם את הלימוד ל... לרבקה היקרה. נכון, רבקה, את נוסעת עוד מעט, חוזרת לחוץ לארץ. אז אנחנו מקדישים לך את כל הלימוד הזה, לתת לך את כל הכוחות, שכל הזמן שתהיה בחוץ, תדעי שכל מי שנמצא ונמצאת פה איתך. לגמרי, אנחנו אוהבים אותך ומאמינים בך, ואת עושה דבר גדול לעולם. זה גם מוקדש לך. זה מוקדש לכל מי שנמצא ונמצאת פה. אז מה? לרפואה או לרפואה? אז נכוון גם לרפואה של שושנה לאה בת אסתר. הדס רחל בת? החמישי? הנה, הדס רחל בת? דורית. חמישי? רביעי? הכל נשמע מזויף אצלי. הנה, יש לי פה בחינת כוון. הנה, נוציא את הכוון. צדקת, גל, זה היה... לא, אני מכוון את זה, לא נכון. רגע. אין לי חוש כיוון. בכל הצורות שזה מתבטא, גם בגיטרה. הנה. אבל תודה לאל, יש אלקטרוניקה היום. השתבח שמו. הנה, בוא נראה רגע. נראה לפי גל. גל הוא הטיונר. מרוצה? כן. ראיתי שיצא לו צבע ירוק. גל, כשיוצא לו צבע ירוק, אני... פלא גדול. אז באמת רציתי לגעת היום ככה בערב בנקודה נפלאה שגם זכינו ללמוד אותה קצת ביחד. וזאת בעצם נקודה של להפסיק את המאבקים. להפסיק את המאבקים. יש בעצם... בעצם יש המון המון מאבקים. גם בעולם יש המון מאבקים. אבל האמת שלא צריך את המאבקים של העולם. אנחנו מסתדרים גם עם המאבקים שיש בתוך הלב של עצמנו. שלום עליכם. ערב טוב, חברים. שלום עליכם. יש פה מקום במרכז, בכיכר, מה שנקרא. שלום חברים. אפשר להיכנס פה, ליד הנרות. שלום חברים. מוזמנים להיכנס פה, יש פה בפנים הרבה מקום. רק צריך לעבור את משוחת ה... שלום עליכם. אפשר להתקרב קצת, אתם רוצים? כן, הנה, כל הכבוד, תודה רבה. תודה רבה. איזה אלופים. הנה, איזה כיף. איזה כיף הקרבה הזאת. תענוג, שלום עליכם. מרחק נגיעה, שנקרא. אז המאבקי כוח זה בעצם... כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נאבק יומם ולילה. ככה שבעצם מאבקים זה צורה של, זה צורת חיים ממש. יש צורת חיים שנקראת מאבק. ממש ככה. אני נאבק. נאבק עם עצמי, נאבק עם הבן זוג שלי, עם הבת הזוג שלי, נאבק עם העבודה שלי. ונאבק עם היום-יום שלי. נאבק עם הבקרים שלי. אני לא מרוצה מאיך שהבקרים שלי נראים, אני נאבק בהם כל בוקר. נאבק בהם, ולפעמים אני מצליח לקום ככה יותר מוקדם כשאני נאבק בהם חזק. לפעמים אני קם מאוחר כשהם מצליחים להתאבק איתי.
והמאבקים, כוח המאבק הוא בעצם דבר שהוא... למדנו שיש שתי תורות. יש תורה שנקראת תורת העורב, ויש תורה שנקראת תורה של יונה. תורת העורב היא קשורה לעוצמת העורב. העורב הוא תודעת חיים שלמה שנקראת עורב, שהיא מביאה איתה בעצם תודעה של גישה לחיים. תודעת העורב זו תודעה מאוד מאוד עוצמתית. כשאני בעצם מחובר לתודעת העורב שבי, אז אני מחובר לעוצמות, לטוטליות, להתמסר למשהו, להיות ערב בתוכו. שלום עליכם, ערב טוב. שלום עליכם, ערב טוב. אני לגמרי מתמסר למה שנמצא בו, אני תמון בזה לגמרי, אני טוטלי לחלוטין בתוך הדבר הזה. אני מתבודד בתוך הדבר הזה, אני נעלם שמה. העוצמות שלנו בחיים הם קשורים לכוח העורב. כשהוא מתגלה בעצם באופן חד משמעי ונורא נורא נורא ברור ומאוד מאוד מתמסר. ככל שאני יותר מתחבר לכוח העורב שבי, אז אני... שלום עליכם. שלום עליך אחי. ככל שאני מתחבר יותר לכוח העורב שבי, אז אני מנסה להפוך את הדברים לנורא נורא נורא ברורים. ולפעמים הדברים ככל שהם נהיים ברורים, אז הם נהיים לא מדויקים. החולשה של העורב, הצד החלש שבעורב, זה שליטה, השתלטנות, אגרסיביות, עקשנות. אלימות. אנחנו מכירים בחיים שלנו כל מיני אנשים שהם חיים בתודעה של עורב, והם מאוד טוטליים בדעה שלהם ובידיעה שלהם. העורב הוא אוחז, נתפס במציאות. מהשילוח מביא שיש החיות התרופות, החיות שהן בעצם אסורות באכילה, יש להם עניין שהם, זה דווקא בחיות הבהמות, אחד מהסימנים של בהמה טהורה, זה שהיא, יש לה פרסה, היא לא לגמרי נעוצה בקרקע, היא קצת פה ולא פה. החיות שאסורות באכילה הן חיות שמאוד מאוד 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 אוחזות במציאות, יש להם ציפורניים. יש להם אצבעות שנתמנות. גם העורב הוא מרמז על הכוח הזה שבעצם יכול לתפוס את הדבר, לאחוז בו. יש כוח שנקרא כוח עורב ויש כוח שנקרא כוח יונה. יש תורה שנקרא תורה של יונה. העוצמה של היונה היא מגלה עוצמה אחרת, עוצמה של רגישות, של שלום, של יכולת לחבר בין שני הפכים. היונה היא מביאה איתה שלום. העורב מביא איתו מאבק. שני כוחות. גם ליונה יש בעצם... גם ליונה יש איתה חלישות, שהיונה היא מאוד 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 רגישה. כשהמציאות לא תוכל להכיל אותה, היא פשוט תלך, פשוט לא תהיה. כשאני בתודעה של עורב, אז יש עורב תחתון ויש עורב עליון. כשאני בתודעה של עורב תחתון, אני לגמרי בתוך עולם העשייה, אני אחוז בו, אני נעוץ בו. אני לא רואה ימינה ושמאלה. אני לגמרי שמה. אני מאוד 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 טוטלי בתוך העניין שלי. אם זה לימודים, אז אני לגמרי בתוך הלימודים. אם זה עבודה, אני לגמרי בתוך העבודה.
הדעת שלי נעוצה לחלוטין בתוך נושא מסוים, ואני מוכן אפילו להיות אכזרי כדי להצליח בנושא הזה. מה זה אכזרי? פשוט לא רואה את שאר הדברים. אני רואה רק את הדבר הזה. אני נעוץ בדבר אחד ואני מצליח לראות רק אותו. יצא לכם פעם להיפגע מעורב. זה דבר לא נעים. אם העורב הזה במקרה הוא מטפל נפשי, אכלת אותה. ואם הוא מטפל נפשי והוא גם דודה שלך, אכלת אותה לגמרי. אין לך סיכוי. כי בעצם כל מה שהוא יראה באותו רגע, זה בעיות קשות בתחום הנפש. הוא יסתכל עליך, יגיד לך, תקשיב, המצב שלך לא כל כך טוב. האמת שגם ראיתי את המצב של כל הילדים שלך, ובמקרה הכנתי גם דיאגנוזה על כל אחד מהם. המצב שלהם לא טוב. אוי ווי. כשאני בתודעת עורב, אני מסתכל בעצם על מה ש... על מה שאני נעוץ בו, וקשה לי לראות את המרחב הכללי. קשה לי להיות בתודעה של גמישות, של שלום, של רגיעות. כשאני בתודעה של עורב, אני מאוד מאוד שמה. אני יכול למצוא את עצמי אובססיבי על משהו מסוים, אני יכול לשבת עם בן אדם כמה וכמה זמן, ורק לחשוב על זה שאני מסתכל איך הוא אוכל, וזה מעלה לי את הסעיף. יש עורב מופנם ויש עורב מוחצן, אבל בכל מקרה, זה מאוד מאוד יעצבן אותי באיזשהו שלב. אני מסתכל לו בצלחת ואני רואה מה הוא אוכל. שלום עליך, אחי. טוב לראות אותך. איזה כיף. ולפעמים אנחנו בעצם מוצאים את עצמנו, אצל כל אחד מאיתנו יש תודעה שנקראת תודעת עורב, ויש תודעה שנקראת תודעת יונה. אנחנו מוצאים את עצמנו בתקופות מסוימות נהפכים להיות שני עורבים שגרים בבית אחד. כל אחד בעצם מוחז בנקודה שלו, בעניין שלו, ואז נכנסים למהלך של מאבקים. אני בעצם לגמרי אחוז במשהו, והעולם הוא לא בנוי להיות אחוז במשהו אחד. התודעה והחזון של החיים זה להיות נושא הפכים. זה התודעה של החיים. לכן מציאות של עורב יש בצד שהיא לפעמים אני צריך לעבור דרך שמה, אבל זו תודעה חלקית, זמנית. העורב מגיע במצבי קיצון. העורב מגיע כשאני עכשיו בתקופה הישרדותית, אז מתעורר העורב שבי. מצבי קיצון. מובא בתורה שני פעמים שהעורב מתגלה בהם. פעם אחת אצל נוח. נוח, כשהוא נמצא בטבע, הוא שולח את העורב, והעורב הוא לא... הוא נשאר שם צמוד לטבע. ופעם שנייה, במבול קצת שונה, ראיתי שזה קוראים לזה מבול הפוך. בזמן אליהו הנביא, העורבים מאכילים את אליהו הנביא. במבול הפוך, בבצורת. בצורת זה גם מבול. זה פשוט מבול אגרסיבי של שכחה. בשני המקרים האלה בעצם מתגלה כוח העורב, כוח ההישרדות העמוק שנמצא בתוכי, שמפעיל לי את תודעת ההסתכלות על החיים. בעצם התודעה הזאת אומרת, אני חייב להיאבק כדי לחיות. אם אני לא הולך להיאבק, זה פשוט לא יהיה. זאת אומרת, אם אני לא עכשיו אעשה את מה שאני עושה, אם אני לא אעשה את הלימודים האלה, אז אני לא אצליח. ואני חייב לעשות את זה כדי לא למות, כדי לחיות, כדי לשרוד. גם בתורה יש תודעה, תורה שנקראת תורה של עורב, מובה. אין התורה מתקיימת, אלא במי שמתאכזר על בניו כעורב. קשוח. קשוח. יש מציאות שגם לימוד תורה, אני יכול להבין את התורה, לתפוס את התורה כדבר, שאם אני לא אתאמץ עליו בטירוף, אני לא אהיה שם. אני אמות. אני לא אחיה. ואז גם מול המפגש שלי של התורה, אני פוגש אותה בתודעה של עורב, תודעה הישרדותית. זה מתאים בעצם לתקופות שאנחנו במצב הישרדותי.
אבל בעצם כשאנחנו רוצים לבנות קומה שנייה, קומה על גבי הישרדות, שהיא נקראת קומה של חיים, ואני ממשיך להיות בתורה של עורב, אז אני פשוט הורס לעצמי את החיים יום-יום. פשוט הורס לעצמי את החיים. אני בעצם רציתי קומה של חיים שיש בהם אהבה, שיש בהם שמחה, שיש בהם שלום, שיש בהם כנות, אבל אני מוצא את עצמי כל הזמן נאבק על הדברים הכי חשובים שהם לא רלוונטיים בכלל. פלא גדול. ככל שאני יותר מגלה את זה, אז אני מגלה שהעורב הזה, כוח העורב, הוא ההזדהות שלי בעצם, ההזדהות הטוטלית שיש לי עם הדבר הזה, זה שאני בהזדהות טוטלית עכשיו עם העבודה שלי, או שאני בהזדהות טוטלית עם הלימודים שלי, או שאני בהזדהות טוטלית עם התורה שלי, זה הופך אותי בעצם לאדם אכזרי. אכזרי על בניו. כן. אני הופך להיות אכזרי. גם כשאני בעצם נמצא בתודעת רוח, ואני לאט לאט מגלה שאני כבר תקופה ארוכה התנתקתי מהגוף שלי, מהנפש שלי, עשיתי את זה כי נפגעתי, כי הגוף שלי והנפש שלי נפגעו. והגוף והנפש שלי נפגעו כי פעלתי בהם לא כל כך נכון. פגשתי אותם בצורה לא נכונה. פגשתי את הגוף בצורה של עורב, פגשתי את הגוף בצורה של העורב התחתון, אז עליתי לעורב העליון. לעורב שאומר לי, אם תהיה ברוח, אז הרוח תתקיים אצלך. אבל אז אני מוצא את עצמי מתחזר לגוף שלי. כשאני נמצא בעורב התחתון, אז אני מתחזר לגוף העליון שלי, לנשמה שלי, ללב שלי. בעצם יוצא כשאני בתודעת עורב, זה או זה או זה. אין מה לעשות, בן אדם. אתה חייב לבחור. כדי לשרוד, או שיהיה לך תורה הישרדותית, או שיהיה לך חיים הישרדותיים, או שתהיה בלב, או שתהיה בן אדם לבבי, ליבי, או שתהיה בן אדם של עשייה. פלא גדול. קשה לדעת, כשרואים בן אדם רץ, קשה לדעת אם הוא רץ אחרי משהו שהוא רוצה, או שהוא רץ אחרי מישהו שרודף אחריו. זה נראה ממש לפעמים די דומה. פלא גדול. ככה בעצם זה עם המפגש שלנו, עם הרוחניות. קשה לדעת בעצם אם הצמה שלי לרוחניות היא צמה כי אני פשוט רוצה אור, או שאני פשוט לא סובל כבר את היום-יום שלי. זאת אומרת, האם הרוחניות זה בעצם תוצאה שאני פשוט כבר לא יכול לסבול את השגרת החיים המגעילה שאני חי בה כבר תקופה נורא נורא ארוכה, ואני אעשה הכל כדי לא להיות שם, אני אפילו מוכן להיות רוחני. לצורך העניין. העיקר לא להיות איפה שאני נמצא. כי איפה שאני נמצא, זה גיליתי שזה כואב. זה נורא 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 כואב. לבריאות. הרבה פעמים אני מוצא את עצמי בעצם בכל מיני תודעות שבהם הייתי שלום עליכם. ערב טוב. בכל מיני תודעות שבהם הייתי נעוץ ולגמרי מזדהה עם מה שאני עושה. שלום עליכם. כל כך הייתי נעוץ ובהזדהות עם מה שאני עושה, עד שבעצם לא הייתה לי פניות להכיל את מי שאני, את הלב שיש בתוכי, את האור שיש בתוכי. שלום עליכם. זה כוח של עורב. אז יש עורב תחתון ויש עורב עליון, אבל זה וזה עורב. אני יכול להיות עורב, שלום עליכם. ולגמרי בהזדהות עם מה שאני עושה ביום-יום, ועל הדרך למצוא את עצמי בעצם פוגע בסובבים אותי, פוגע באחים שלי, פוגע בבן הזוג שלי, בבת הזוג שלי. אומר להם שיש לי המון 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 ביקורת על איך שהם חיים, או רק מרגיש את הביקורת על איך שהם חיים, אבל אני יודע שאיך שהם חיים זה מעלה לי המון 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 כעס, המון כאב, כי אני בהזדהות טוטלית עם מה שאני עושה. ככל שההזדהות שלי יותר טוטלית, זה בעצם יוצר לי פה, בתוך מהלך החיים, כשאני רוצה ליצור מערכת של משהו עם דואליות,
זה יוצר מאבקי כוח. כי כשאני עורב, בעצם אני רוצה שכל העולם ישרת את העורב הזה. ממש ככה. העורב הוא מתקיים, יש לו מקום בזמנים של הישרדות. שלום עליכם. הייתם פה כבר. העורב הוא מגיע, הזמן שלו הנכון כשיש זמנים של הישרדות. אבל יש לי בקשה עמוקה יותר, בעצם בקשה פנימית, שנקראת תורה של יונה. למדנו בזוהר שיש תורה נוספת שנקראת תורה של יונה. פלא גדול. התורה של היונה היא תורה שמגיעה, היא התורה של בית המקדש. נוח, הוא מנסה לשלח את היונה 3 פעמים. פעמיים היא חוזרת, היא אומרת, עדיין לא מצאתי את המקום שלי. פעם שלישית, היא כבר לא חוזרת, היא מצאה את המקום שלה בקרקע. תודה. תודה, אבידן. תודה, אחי. תודה. הפוך. למעלה. למעלה, למטה. היונה היא בעצם מגלה לי, היא מגלה לי תורה חדשה ישנה, שנקראת תורה של מקדש, שבעצם יש מקום שהלמעלה והלמטה הם חייבים להיות ביחד, אין דרך אחרת. היונה היא נקראת דעתה קלה, כתוב שנשים דעתם קלה, נשמע קצת מבאס הדבר הזה. אחד מהפירושים הוא שבעצם התנועה הנשית יש בה את היכולת להיות בקלות ולעשות כמה דברים שהם דבר והיפוכו, כמה דברים שהם נראים נוגדים אחד את השני. זה אחד מהפירושים של דעת קלה, שהיא לא דעת כבדה ונעוצה, שיכולה לעבור ממצב למצב. יש מציאות שבן אדם, שאני יכול רק לעשות רק משהו אחד, אני לגמרי פה, אז זה מה שאני עושה. אם אני לומד תורה, אז אני אעסוק בתורה. אם אני מחנך את הילדים שלי, אני אחנך את הילדים שלי. וכל דבר ודבר זה בעצם, זה איך שאני חי. מחמאה, כן. כן, זה טוב. דעת קלה זה נקרא יתרון לפי הפירוש הזה. בדיוק. בדיוק. שיש את היכולת בעצם של זרימה. זה יכולת של תורה של יונה. נוח הוא שולח את היונה, והוא אומר, האם יש ליונה מקום בעולם הזה? אחרי המבול, אחרי עולם של הישרדות, היונה חוזרת ואומרת, עוד לא. שולח אותה עוד פעם, היא אומרת, עוד לא. שולח אותה עוד פעם, אומרת, יש מקום. בזוהר מובא ששלושת הפעמים האלה שהוא שולח את היונה, הם 3 בתי המקדש. בית ראשון ובית שני, ולעתיד לבוא בית שלישי, שירד משמיים, כשאנחנו נסכים גם לרדת מהשמיים. תיזהר, דניאל, שלא תחווה, אתה ליד הנרות, נשמה יקרה שלי. אז בעצם המקום הזה, הכוח הזה בעצם של היונה, היא מביאה איתה את הגילוי של המקום שאומר, יש לי מקום בעולם בלי מאבקים. בעצם לפעול את החיים בלי מאבקים, בלי הזדהות טוטלית עם מה שאני עושה, זה לשאת בעצם דבר והיפוכו. ליצור מציאות שיוצרת חיבור. חיבור בין שמיים וארץ. בין הפכים. התודעה שלי, כשאני בתודעה של מאבק, אני בעצם אומר, אם לא יהיה פה מאבק, שום דבר לא יזוז. זאת אומרת שאם אני לא אזיז אותך, אתה לא תזוז. אני חי עם בן אדם, ואני רואה שהוא לא... תודה. אני רואה שהוא לא... תודה, אחי. דיאם? צדיק, תודה. תודה בשם כל האנשים שיש להם אוזן מוזיקלית. אני מזהה בעצם במקום הזה, מקום, נקודה שאומרת, יש לי תפיסה מסוימת שאומרת, בלי מאבק, הדברים פשוט לא יפעלו. זאת אומרת, אני הבנתי באיזשהו שלב בחיים שלי, קיבלתי מהוריי, או מרבותיי, או ממוריי, או מכל מיני דמויות כאלה בחיים,
שאם הדברים לא יהיו במאבק, הם פשוט לא יקרו. אם אני לא אעיר לך, אתה לא תדע. איך תדע אם אני לא אעיר לך? מה, אם אני כל כך אוהב אותך, אתה תגדל? זה, אהבה זה לא דבר מגדיל. האהבה רק תשאיר אותך כמו שאתה. אני מתחיל להיאבק. אני מתחיל להיאבק בסובבים אותי, בבן זוג שלי, בבת הזוג שלי. אני מתחיל לנעוץ סיכות בעצמי על מי שאני, על איך שאני. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום חברים יקרים. התורה של היונה היא מגלה שאם אין מאבק, ההפך ממאבק, אומר העורב, זה להיות תקוע. התורה מגלה, היונה מגלה, תורת היונה מגלה, ההפך ממאבק זה תנועה. ברגע שאתה תתחיל להפסיק להיאבק, אז תוכל להיות בתנועה, בתנועה חופשית, בין שמיים וארץ, בין בפנים לבחוץ, בין פתיחות לגבול, מתוך מקום של הקשבה עמוקה. מתוך מקום של הקשבה עמוקה. בעצם כשאני בתודעה של עורב, אז אני נעוץ במשהו ואני בעצם מפקיר את שאר חלקי החיים שלי. אם לדוגמה אני החלטתי להיות עורב רוחני, אז אני מוצא את עצמי רוחני מאוד, ועם מינוס מטורף בחשבון הבנק, ועם בעיות בשיניים, בעיות במעיים, והילדים שלי לא מפסיקים לאכול טופי. מתאכזר לבניו כעורב. אבל אני בעצם עסוק בדבר אחד, ואני טוטלי בו לחלוטין. אספר לכם, היה לי אירוע מכונן השבוע, זכיתי ללכת לרופא שיניים, אחרי המון זמן שלא הלכתי לרופא שיניים. זה היה ממש תיקון נפלא. בעצם, מה דרבן אותי ללכת לרופא שיניים? האמת שנשברה לי חצי שן לפני כמה חודשים, אבל זה לא מה שדרבן אותי ללכת לרופא שיניים. כי גם בי יש איזה כנראה עורב קטן, שמעדיף לא לשים לב לדברים שלו. אבל אז פתאום גיליתי שאני מפחד מרופאים פחד מוות. אמרתי, אז אני חייבת ללכת לרופא. זה ישר עשה לי חשק לפגוש רופא. מה? כן, איזה נשמה. ואז, כן, הגעתי, לקח לי זמן למצוא רופא עם לב, מצאתי פה איזה משהו, כיוון נפלא מאוד, רופא שיניים לבבי. ואז נזכרתי שכשהייתי פעם, לפני כמה שנים, כשהייתי אצל הרופא, רופא שיניים, מה שהייתי עושה, זה הייתי עוצם את העיניים, והייתי מדמיין שאני לא כאן. איזה חוויה נוראית זאת. מי שזוכר, מי שמכיר את הצלילים של רופא שיניים, יש את הקטע הזה, זה נוראי, ככה. משהו מזעזע. זה משהו מזעזע. אז אני פשוט מה שהייתי עושה, הייתי עוצם את העיניים, והייתי מדמיין כל מיני שמות הוויה, כל מיני דברים בעצם, ובעצם זה לא עבד לי, לא עבד לי בכלל. אין לי שום יכולת התנתקות, לא זכיתי להגיע למקום גבוה. מה שכן הרגשתי, שהרופא והעוזר שלו, העוזרת שלו, הם פשוט, בעצם הנפש שלי תרגמה אותם כשני מתעללים, שבאו להתעלל בי באזור האינטימי יותר בחלל הפה שלי, ואחד שואב לי את הרוק והשני בעצם מחבל לי שם עם כל מיני חבלות, ואני עוצם את העיניים וחווה חוויה חסרת בחירה, חוויה אכזרית. וכדי להצליח לעבור חוויה אכזרית, אני חייב להתחבר לתודעת עורב. אני בעצם צריך להתנתק, להיות בעולם אחר. התורה של יונה אומרת, שים לב. שים לב, הכוונה, שים את כל הלב שלך בהווה. פלא גדול. שים את כל הלב שלך בשיניים. ניגשתי לרופא, הבנתי, עשיתי לפני זה הכנה, רצינית ככה, נשמתי, פגשתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, אתה נראה לי בן אדם נחמד, אני אשמח מאוד שתספר לי מה אתה עושה לי בתוך הפה. אני רוצה לדעת, בוא, ואז הבנתי שהרופא הזה הוא תומך בי, תומך בי ממש באותו רגע. הסביר לי כל דבר ודבר, פתחתי את העיניים בהסתכלות גדולה, וכשהבנתי מה הוא עושה, פשוט הכאב הפסיק ממש.
לא היה כאב, לא היה פחד. אפילו היה איזה תענוג מסוים, הרגשתי את השיניים שלי, איזו שמחה גדולה יש להם, שמקבלים את החצי השני שלהם, של אותו סתימה שנפלה לפני כמה חודשים. איזו שמחה גדולה הייתה לה. בשורשה ממש, בדיוק. בשורש של השיניים, כן. כן. אז הוא אמר לי, תשמע, זה נראה כמו טיפול שורש שאני צריך לעשות לך. אז אמרתי, טוב, כנראה שזה היה באמת נקודה עמוקה שהייתי צריך לרפא אצלי. ואז הוא אמר לי, בעצם אני טעיתי, זה לא טיפול שורש, זה רק משהו חיצוני. אמרתי, השתבח שמו. כן, פלא גדול. בעצם התורה של היונה היא מגלה לי שהיונה היא מבקשת את הכל. היונה היא בעצם מבקשת, תהיה. אל תהיה בלחץ להספיק, תהיה. תסכים להיות. תהיה עם השיניים שלך, תהיה עם הגוף שלך, תהיה עם הנפש שלך. זה בעצם תורה תהליכית. זה לעבור תהליך תהליך, כי אני לא יכול לשים את הלב שלי על כל הרבדים בחיים שלי. אני לא יכול לעשות את זה בבת אחת, כמובן. אני כן יכול לעשות את זה, אני מאמין בזה, אני לא, לצערי עדיין לא שם, אבל אני מאמין בזה שאני יכול לשים לב, לשים את לבבי בכל פרט ופרט של החיים שלי. ככל שהפרטים יהיו עם יותר תשומת לב, אני יותר אשים את הלב, אז הדברים בעצם יקבלו משמעות. הם יקבלו משמעות והם יעברו בעצם תהליך עמוק. במקום תהליך שמתרגל להיות בסבל ובאכזריות ובהתעלות וריחוק, לתהליך של הידברות, של שיחה, של זוגיות. היונה היא בעל חיים זוגי, בעל חיים שמבקש זוגיות. פלא גדול. פלא גדול. ככל שאני מתרגל בעצם לבקש בקשה עמוקה מהחיים שלי, בקשה עמוקה שבית המקדש ירד מהשמיים, אני מבקש בעצם שגם התורה שלי תרד מהשמיים. ממש ככה. כי כשהתורה שלי בשמיים, אני בעצם מבין שמה שמקיים אותה זה אכזריות כלפי הארציות שלי. אני בעצם מתעלם ממני, מהצרכים הנפשיים שלי, מהצרכים הפיזיים שלי. אני מבין שכל חיסרון שמגיע, הוא מבקש בעיקר תשומת לב. יותר מהכל. הוא מבקש תשומת לב. אם אני רואה משהו שעושה לי בעיות, מה שנקרא, אז אני רואה שהתגובה הראשונית שלי, לגעור בו ולהגיד לו, תפסיק לעשות לי בעיות. אתה מפריע לעורב שלי להיות נעוץ בעניין שלו. אני מגלה שבעצם הבקשה העמוקה של אותו כאב או אותו חיסרון זה תשומת לב תמיד. תמיד, תמיד, תמיד. הילדים שלנו מבקשים תשומת לב. בן הזוג שלנו מבקש תשומת לב. בת הזוג שלנו מבקש תשומת לב. גם אנחנו מבקשים תשומת לב. שנשים את הלב שלנו בתוכנו. אחד מהפירושים של אשתי לתשומת לב זה להחזיר את הלב למקומו. כי הלב שלי היה יותר מדי זמן בחוץ. לפעמים גם אני צריך תשומת לב. ואז אני נבעל, כי אני אומר בעצם אם אני אפסיק להיאבק, אז אני אהיה תקוע באותו דבר. אני כבר תקוע כמה שנים באותו איזה ג'ינון מסוים, והמעט עידוד שיש לי זה שאני מציק לעצמי. זה מה שמעודד אותי. זאת אומרת, זה מה שבעצם מאבטח לי את זה שאולי יום אחד אני כן אשתנה, וזה שאני מטריד את עצמי פעם בכמה דקות. פעם בכמה דקות שמתי איזה על סנוז, מה שנקרא, על איתוש, את עניין הרגשות אשמה, ופעם בכמה דקות או פעם בכמה שעות אני עושה לעצמי רגשות אשמה. איזה בן אדם מגיל אתה, יעקב. תראה, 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 אתה אפר רימה ותולעה. אתה בוז. ואז באמת זה מה שיכול להזיז אותי. התפיסה שלי אומרת שההפך ממאבק זה תקיעות. אם אני אפסיק להיאבק, אני אתקע לעולם בתוך הכאבי הילדות של עצמי. הריפוי שהיונה מביאה איתה אומרת שההפך מלהיאבק זה תנועה. ברגע שאני אפסיק להיאבק, דברים ינו בכוח עצמם. ברגע שאני אפסיק להיאבק בבן זוג שלי ולהגיד לו מה הוא צריך להיות, ואני אוכל להיות בתשומת לב אליו,
לשים את לבבי למה הוא כבר, אז אני אתן לו את האפשרות להיות מה שהוא צריך להיות, לפי הקצב שלו, לפי הנקודה שלו, לפי העניין שלו. שני דברים נפלאים הלב מבקש. הוא מבקש, דבר אחד, תעזוב אותי בשקט, נשמה. דבר שני, תאהב אותי. זה נשמע כמו דבר והיפוכו. אתה אומר, רגע, אם אתה רוצה שאני אעזוב אותך, אז איך אני אוהב אותך? אבל באמת, כל עוד אתה לא עוזב את הבן אדם בשקט, אתה לא יכול לאהוב אותו. ממש ככה. אני לא יכול לאהוב בן אדם שיש לי עליו 24,000 השגות. לא יכול לאהוב אותו. כי ה-24,000 השגות האלה, הם מאפילים לי על, על היכולת שלי פשוט לאהוב. אבל אני כן יכול לאהוב בן אדם שאני בתשומת לב אליו. שאני שם לב אליו, שאני שם לב לזה שהוא כואב, שהוא שמח. פלא גדול. מובא בזוהר שיש עניין לכלול את השמאל בימין. הזכרתי את זה כמה פעמים, זו נקודה שאני מאוד אוהב אותה ומאוד צמא אליה. לכלול את השמאל בימין. מובא שיש שלושה קווים בגוף האדם ובבריאה כולה. קו אחד הוא הקו הימני, קו אחד הוא קו שמאלי וקו אמצע. הקו הימני הוא מרמז על עמוד החסד. גם בעולם הספירות מרמז על עמוד החסד. הקו השמאלי מרמז על עמוד הגבורה, והקו האמצעי הוא עמוד התפארת, האמצע. בזוהר זה נקרא אחד ארוך, אחד קצר ואחד בינוני. הקו הימני הוא נקרא קו ארוך. ארוך בגלל שהוא מביא איתו רפואה. ארוך בעברית זה רפואה, ארוכה, ארוכה ומרפא. כשאני רוצה משהו עם ריפוי, אז אני מבין שזה לטווח ארוך. זה כבר משהו עם ארוך. החלק הקצר הוא בעצם מרמז על מידת הגבורה, הוא קוצר את הדברים, קוצר את הפירות. והעמוד הבינוני, הוא יודע להתבונן מתי אני צריך לפעול בקצרה ומתי בארוכה. לפעמים אני פועל יותר מדי זמן עם החיים שלי בקצרות, אני מנסה לקצור, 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 ואני מוצא את עצמי שזה בעצם הופך אותי לחיי עורב, לתורה של עורב, תורה שהיא בעצם רוצה לקצור את הפירות, אבל קצת מהר מדי. לא קשוב מספיק. יפה. איזה מתוק אתה. אשריך, אחי. כן, יש פירוש כזה, נכון? יש פירוש שהתורה זה מלשון תור. לא יודע אם נקבה של התור, אבל יפה. אז זה באמת מסתדר עם יונה. אז באמת יש עמוד אחד שנקרא עמוד ארוך ועמוד קצר, ועמוד בינוני זה בעצם עמוד האמצע שנותן להתבונן מתי לפעול בארוכה ומתי לפעול בקצרה. כשאני מסתכל על החיים שלי, בזוהר הוא מביא לכלול את השמאל בימין. אני יכול לעשות את כל מה שאני עושה מצד שמאל, מצד הקצר, ואני יכול לעשות את כל מה שאני עושה מצד ימין, מצד הארוך. אני יכול לקום בבוקר כי אני מאחר למישהו, אני יכול לקום בבוקר כי אני עצבני, אני יכול לקום בבוקר כי אני כועס על כולם או ברגשות אשמה, ואני יכול לקום בבוקר כי ממש מעניין אותי מה הולך לקרות היום בבוקר. כשקמתי בבוקר כי מעניין אותי מה קורה היום בבוקר, כללתי את השמאל בימין. פלא גדול. פלא גדול. אני גם יכול לנהל חיים שמצד הימין, בעצם לכלול את השמאל בימין, זה בעצם אומר שכל הדברים שצריך לעשות אותם, ברגע שאני שם לב אליהם, אז אני כולל את השמאל בימין. אני לאט לאט פשוט שם את ליבי בדברים האלה. אני שם לב מה קורה לגוף שלי כשאני אוכל, ומה קורה לגוף שלי כשאני נושם. באותו רגע שאני שם את הלב שלי, אז יש בעצם מציאות שתודעת יונה מגיעה לעולם. תורה של יונה מגיעה לעולם. בית המקדש נחרב שני פעמים, בגלל שתורת היונה היא בעצם תורה שאומרת, אם אין פה את הרגישות, אני הולכת. אם אין פה רגישות מספיק גדולה למה שאני מבקשת, אני הולכת. היונה היא בעצם מבקשת רמת חיים מאוד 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 גבוהה.
ואם בעצם אין לה את רמת החיים הגבוהה שהיא תוכל להתקיים בה, לא, היא לא תוכל להיקיים, היא תחזור לטבע. היא תחזור בעצם לתורה של מעלה, לבית המקדש העליון. היא תיעלם. כשאני מזהה בתוכי רגישות, רגישות למאבקים, רגישות לאגרסיביות, רגישות לאנשים שהם בעצם לא רואים או טוטליים, אני מזהה שיש בחינה מסוימת של יונה בצרכים שלי. הטבעי שלי יהיה לברוח, לחזור לטבע, להגיד אין פה מקום בשבילי ואני חוזר לטבע. הבקשה העמוקה שלי כשאני מגלה את היונה שבתוכי, זה להתחיל לפתוח מרחב שיכול להתאים ליונה כמוני. להתחיל לפתוח מרחב שיכול להתאים ליונה כמוני. לפתוח מרחב שיש בו בעצם, יש בו חיבור, יש בו דיאלוג. אני מזהה באיזה מקומות אני יכול ליצור בהם מקום ליונה שבי, ואיזה מקומות אין בהם מקום ליונה. אני לומד להיות יונה עם אסרטיביות. יונה שיודעת להיות גם אסרטיבית כשהיא פוגשת עורב. העורב מגיע ומנסה להשתלט על היונה, והיונה אומרת, לא, לא אתן לך להשתלט. לא כי אני רוצה להיאבק בך, אלא כי אני יש לי תפקיד לשמור על השלום. יונה לא להפריע, תודה. זאת בקשת עומק מאוד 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 נפלאה. הבקשה של היונה. זאת בקשת עומק נפלאה, שהיא מגלה לי בעצם שיש מקום לאישיות שלי בתוך המפגש של החיים. אני בעצם מזהה שעולם העשייה הוא נחסם לי. כשנחסמה לי עולם העשייה, זה גם כן קשור לכוח העורב. איך בן אדם יכול לדעת שנחסם לעולם העשייה? זה מתבטא בשני דברים. או שאתה עושה דברים, או שאתה לא עושה דברים. מה הכוונה? מה הכוונה? כשאני עושה דברים, ואני עושה דברים שהם לא מחוברים ללב שלי, אני מבין שחסום אצלי עולם העשייה. וכשאני לא עושה דברים, ואני מחובר לעצמי, אבל יוצא שאני לא בעשייה, אני גם מבין שנחסם אצלי עולם העשייה. בשני המקומות האלה בעצם אני מגלה שנפגעתי. לא משנה אם אני בעשייה שהיא לא מחוברת בכלל לאישיות שלי, או אם אני בחוסר עשייה שהוא לא יודע להתחבר לעשייה שלו. בכל מקרה אני מבין שנפגע אצלי עולם העשייה. הרפואה לזה זו היונה. היונה היא מאפשרת את החיבור בין עולם הריפוי לבין עולם המעשה שאני פוגש. בעצם מבקשת את הדבר הזה, היא מבקשת ממני לצאת מהטבע. כמו שנוח מבקש מהיונה לצאת מהטבע, גם היונה שבתוכי מבקשת לצאת מהטבע. היונה שבתוכי מגלה לי את הרגישות שיש בי, את האמפתיות שיש בי, את היכולת שלי להכיל, ואומרת, האמפתיות הזאת היא לא אמורה להיות מנותקת מהעולם. אם הייתי רגיל לזה שהעולם הוא עולם אגרסיבי שלא בנוי ליונים, אנחנו מבינים שתודעת היונה היא מבקשת עזרה של גיבוי, לתת לגב. יש בעצם בקשה עמוקה. בשביל לתת לגב, אז אני בעצם מפסיק להיאבק. מפסיק להיאבק בעצם במציאות החיים שלי. מפסיק להיאבק בקרובים שלי, ברחוקים ממני. ואני מפסיק להיאבק בעצמי, באופי שלי, באישיות שלי. ואני מאפשר לרגישות שלי להיות נושא תפחים. אני מאפשר לעצמי לא להיות טוטלי. אני מאפשר לעצמי את המתנה הזאת להיות גם וגם. לא להיות טוטלי. אני מבין שאני יכול להיות בתודעה אחת, והבן אדם שלידי יכול לחיות אחרת לגמרי, לחלוטין. וככל שאני יותר יכול לאפשר את התנועה הזאת ממני אליך, ממני אלייך, אז אני יותר מחזק תורה של יונה, תורה של בית המקדש, תורה של תנועה. תנועה שאומרת, אני בנוי ככה, ואתה בנוי ככה.
וכדי שאני אעבור ממני אליך, ממני אלייך, אני חייב ללמוד את כוח התנועה. פלא גדול. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. יש עוד מציאות שהיונה מגיעה, כשאני רואה שבתורה, כי תראה כאן ציפור, מצווה שיש לה כמה פירושים, לא ניכנס אליה באמת לעומק, רק באיזה נקודה מסוימת, רמז מסוים, שיונה רובצת על הגוזלים שלה, יש מצווה לשלח את היונה ולקחת את את הגוזלים. אחד מהפירושים שמדובר בבן אדם שרוצה לאכול חביתה באותו יום, אז אומרים לו, אל תאכל את החביתה ואת מי שעשה את החביתה. תשחרר את מי שעשה את החביתה ותיקח לך את הביצים לבד. יש פירוש כזה. יש עוד כמה פירושים לדבר הזה. אבל אחד מהפירושים העמוקים, כי יקרא כאן ציפור לפניך, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. יש לך תפיסות מסוימות על החיים, תסכים לשחרר אותם ולבחון אותם מחדש, ותסכים להתחבר לבנים שלך מחדש, להבנות שלך מחדש. פלא גדול. זה ההפך מתורה של עורב. כל הרוצה שתתקיים התורה בידו, אין התורה מתקיימת אלא במי שמתחזר על בניו כעורב. זה תודעה אחת, שאני מתחזר להבנות שלי. אני בעצם לא מקושר לגוף שלי, לנפש שלי, לבינת הלב שלי, להבנות שלי. ויש לי גישה של יונה שאומרת, אני להפך, התפיסה שלי, האמא שנקראת התפיסת חיים שלי, אותה אני משחרר עכשיו. ואני מסתכל על הבנים, על התובנות שלי. זה כוח היונה. כוח היונה היא מגלה לי את עוצמת התנועה. עוצמת התנועה אומרת, בעצם ההפך מלהיאבק במציאות, זה להסכים לפתח גמישות מול החיים. להסכים לפתח תנועה מול החיים. אם אני רוצה זוגיות של שמחה, של אהבה, של חיים, אני חייב לקבל את כוח היונה. את כוח היונה, את כוח התנועה, את כוח הגמישות. אם אני בחרתי בדרך של טוטליות, של הישרדות, של פחד, של עורב, אם אני בהזדהות טוטלית עם משהו מסוים, אני מבין שאני אמצא את עצמי עדיין בנקודה שהיא בודדה. אני עדיין אהיה בתודעה בודדה. זאת בקשה עמוקה מאוד. בעצם חלק מהמסע לצאת מהבדידות זה לפתח גמישות, לפתח תנועה. אני מבין שהמאבקי כוח העמוקים שמגיעים אצלי בחיים, הם באים מהפחד של ההישרדות. פחד שאם אני אוותר על המאבק הזה, אז הדברים ייתקעו. אני ייתקע. הבן זוג שלי אף פעם לא ישתנה. אני לא אשתנה. כל עוד אני לא אאבק, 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 אאבק. זה בעצם בגלל הזדהות טוטלית שלי עם המחשבות שלי. מצוות שילוח הקן מבקשת ממני רגע אחד לשחרר את התפיסה שלי על החיים. שלח תשלח את האם. ברגע אחד תהיה רק עם בינת הלב שלך, רק עם ההבנה שלך, רק עם הרגישות שלך פתאום לכאן ועכשיו. מה אתה מרגיש עכשיו, אחי? מה אתה מרגיש עכשיו? תהיה עם זה. פלא גדול. יש לנו תפילה עמוקה, לא להיות בודדים. לא להיות אנשי תורה בודדים, לא להיות אנשי עשייה בודדים. לא להיות אנשי יצירה ואומנות בודדים. לא להיות בהזדהות טוטלית עם מה שאני עושה, אלא להיות בתנועה. בתנועה שהיא מבקשת לאפשר לעצמה יציבות חדשה. יציבות של תנועה. אספר לכם סיפור נפלא. מעשה מהבעל שם טוב. בעל שם טוב, יש עליו כמה סיפורים איך הוא בעצם היה רודף אחרי התלמידים שלו כדי להשיג אותם. יש לו סיפורים מופלאים בתחום הזה. היה לו כמה תלמידים שהוא זיהה אותם, קלט את הנקודה שלהם, ועד שהם הסכימו להיות תלמידים שלו ואמרו, קיבלנו. אז אני אספר לכם סיפור אחד נפלא מאוד על רבי יעקב יוסף מפולנוע. יש כמה גרסאות איך הם בעצם הכירו, ויש גרסה אחת שמאוד מאוד נגע לי בלב, ואני אשתף אתכם בה.
פעם אחת הבעל שם טוב רצה להגיע לרבי יעקב יוסף מפולנוע, שאחרי זה הוא הפך להיות תלמיד מאוד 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 קרוב אליו. הוא שלח מכתב לאבא של אשתו, של רבי יעקב יוסף. במכתב הזה אומר, אני בא אליכם לשבת. תודה רבה. אני בא אליכם לשבת. אבא של רבי יעקב יוסף מקבל מכתב כזה, ואומר, הוא לא מכיר את הבעל שם טוב. הוא אומר, טוב, בוא נראה לחתן שלי, שאני מאוד מאוד מעריך אותו, אם האיש הזה הוא איש טוב. נתן לו את המכתב, אמר לו, רבי יעקב יוסף, אני אשן על זה הלילה ואני אגיד לך. טוב, אף אחד לא ידע שלרבי יעקב יוסף היה איזה דמות שהייתה מתגלה אליו בלילה ומדברת איתו. הוא שאל אותה, תגידי, דמות יקרה, האם זה נכון להיפגש עם האיש שקורא לעצמו הבעל שם טוב? דמות אומרת לו, דמות, הבעל שם טוב הוא איש נוראי, אל תסתכל עליו אפילו. אתה חייב לשמור את העיניים אחד שלך ממנו, הוא בן אדם זוועתי, וממש בן אדם מפלצתי. טוב, רבי יעקב יוסף בא לחמי ואמר לו, שמע, עדיף לא להסתכל לו בעיניים לרבי הזה שיגיע. הוא בן אדם מסוכן מאוד. טוב, הבעל שם טוב מגיע, מסתכל, מגיע לחמיו של רבי יעקב יוסף, חמיו של רבי יעקב יוסף לא מסתכל עליו בעיניים, מוריד את העיניים על הרצפה ולוחץ לו את היד ככה, מסתכל על אשתו של, על אשתו גם היא לא מסתכלת עליו, אומר להם, שלום עליכם, נכנס לתוך הבית. אומר, שמעתי שיש אצלכם פה איזה איש שקוראים לו יעקב יוסף. אומרים לו, כן, אבל לא כדאי להיכנס אליו לחדר. אבל הוא אומר, לא, אני רוצה, יש לי איזה שיחה איתו. עובר בין החדרים, דופק בדלת, ובינתיים האבא ואשתו הם בהלם, לא הצליחו לעצור אותו. מספר 5, להגביע, 4. אתה עושה לו, אני חושבת שאתה עושה לי. שריך, תודה. בינתיים הבעל שם טוב מגיע לחדר של רבי יעקב יוסף, הוא רואה שמגיע הבעל שם טוב לשם, מיד הוא שם את הכרית שלו על העיניים, רק לא לראות את הבעל שם טוב. אומר לו הבעל שם טוב, שלום עליך. אומר לו, שלום עליך. בינתיים הראש שלו עם כרית, הכל טוב איתך? אומר לו, כן, הכל טוב איתי. לא, פשוט אני רואה שיש לך כרית על הראש. ככה אני, יש לי כרית על הראש, נכון? בינתיים ההורים של אשתו של רבי יעקב יוסף עובדים מאחורי הבעל שם טוב, קצת לא נעים להם שהוא גילה את החדר, היו אומרים לעצור אותו. אומר לו, שמע, אני מוכן ללכת עוד כמה דקות, רק אני רוצה לספר לך סיפור. אני רוצה לספר לך סיפור עליך. אתה נולדת לפני כמה שנים, כשהגעת לגיל 6, היה לך איזה חברותה של איזה ילד נחמד, הייתם עודים משניות על הגג כל בוקר, והיה לכם חברותה נחמדה כזאת. בוקר אחד אמרת לו לחברותה שלך, שמע, אתה יודע, הבוקר שמעתי את הבת קול אומרת בשמיים משהו כזה יפה על המשנה הזאת. והחברותה שלך אמר לך, איזה בת קול? אמר לו, מין הקול הזה מהשמיים שמדבר איתי בבוקר. אמר לו, אין קולות בשמיים שמדברים בבוקר. ואז הבנת פעם ראשונה שהדיבור הזה האלוקי שמדבר איתך, הוא באמת מדבר רק איתך. אתה כל כך היית באורות מעצמך באותו רגע שהבנת שאתה בן אדם מיוחד, באותו רגע שהבנת שאתה בן אדם מיוחד, לא קיבלת את זה נכון. הפכת להיות בן אדם בודד. והבת קול הזאת היא הפכה לאיזה תפלץ, מבין רגע. איזה מגיד לא טוב, איזה שד כזה. ומאז השד הזה מדריך אותך בדרך של תורה ומצוות ועשייה, והכל בכוח הבדידות. אומר לו, אתה כבר 20 שנה לבד. אתה כבר לא מחובר לבורא ולא מחובר לבריאה כבר 20 שנה. אתה נשוי, אתה לומד כל כך הרבה דפי גמרא ביום, ואתה מנותק לחלוטין. כי מאותו רגע שאתה בעצם הפסקת את החברותה שלך עם החבר שלך, כי הבנת שהוא לא מבין כלום, ואף אחד לא מבין אותך, ואף אחד לא רואה אותך, הפכת לגילוי אלוקי בודד. וגילוי אלוקי בודד, אין לך דבר רחוק בזה. שמע את זה רבי יעקב יוסף, והכרית התחילה להירטב מדמעות.
אומר לו, באמת, היה לי חברותה כזאת, ובאמת, תיארת משהו נכון. אומר לו, השד הזה שמתגלה אליך כל לילה, נורא נורא נבהל כשבאתי. כי יצירת קשר עין יכולה לגרום לך להירפא. האם אתה היית רוצה להירפא? האם היית רוצה לקחת את כל מה שלמדת לתורה של חיבור ולא לתורה של ניתוק? עשה רבי יעקב יוסף עם, עם הקרית, הרים אותה למעלה ולמטה, להנהן כן, כן. אומר לו, אז עכשיו לאט לאט תוריד את הקרית מהעיניים שלך ותסכים להסתכל עין בעין. והיו עיניך רואות את מוריך, ודרכי תוכל לראות את דרכך, את ההדרכה הפנימית העמוקה שיש לך בתוך הלב. ולאט לאט הוריד את הקרית, הסתכלו עין בעין, והבעל שם טוב נשאר שם באותה שבת. פלא גדול. פלא גדול. הרבה פעמים אני מוצא את עצמי בכל מיני מקומות שנכנסתי אליהם, שצללתי לתוכם, גם אם זה בתוך מציאות של העולם הזה, וגם אם זה בתוך מציאות רוחנית, וגם אם זה בתוך מציאות תורנית, זה לא משנה. זה צלילות. הצלילות האלה הן בעצם נובעות מהפחד לפגוש את החיים. הטוטליות הזאת, היא מחזירה אותי להיות סופי. אני לא רוצה טוטליות, אני רוצה אינסופיות. האינסוף הוא לא נמצא בקצוות. הוא נמצא בגם וגם. כשאני מגיע לסוף של עצמי, לקצוות של עצמי, אני כבר מתנתק שוב פעם בצורה מתוחכמת מהאינסוף. האינסוף נמצא שם בין התנועות, בתנועה בין הקצוות. במקום הזה שמסכים לראות שיש את העבודה שלי, ויש את העבודה שלך, ושתיהם מדהימות. שיש את החיבור שלי, ויש את החיבור שלך לחיים, ושניהם מדהימים. אני מוריד את ההשגות שלי, שמגיעות מכוח הטוטליות שלי. אני משחרר את בת הזוג שלי, משחרר את בן הזוג שלי. אני רוצה שהם יחיו. אני מפסיק להסתכל איך הם אוכלים. אני מפסיק להסתכל איך הם מדברים. אני מפסיק להסתכל איך הם מתלבשים. אני מפסיק להיות השוטר הטוטלי של הבריאה. ואני מסכים לפתוח תנועה חדשה שמאפשרת תנועה ממני אליך וממך אליי. רצון שיבנה בית המקדש השלישי.
לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש השמורות שפכי כמים ליבך נוכח בני השם שפכי כמים שפכי כמים ליבך
שפחי כמים ליבך נוכח פני השם שפחי כמים ליבך כמים ליבך נוכח
כמים ליבך נוכח